ג'ורג', היי, נעים מאוד, יעל צ'רני, ג'ורג' קנדלה. טוב ג'ורג', התכנסנו כאן היום לדבר על שתי השפות המשותפות שלנו, עם כל הדמיון ועם כל הפערים ביניהם, השפה של המוזיקה הקלאסית המערבית והשפה של המוזיקה הקלאסית הערבית. כן. ואתה נגן עוד, מורה. אני מטפל במוזיקה גם. וגם מטפל במוזיקה? גם כאילו עושה את כל הדברים האלה של להרצות, פעוליות, מוזיקה, להסביר על מוזיקה. כן, אתה, יש לך הרבה מאוד קובעים. כן. הייתי שמחה שכן נפתח באילתור. כן. אם בא לך, מתאים? כן, כן, בטח. זה נקרא ביאט, אוקיי? ביאט הוא מקם מיוחד מזרחי, שיש בו את המרווחים שאנחנו מדברים קצת קדימה, את הרפאים שיש בהם שלושת רבעי טון, אוקיי? אוקיי. אם שנייה לפני שאנחנו מדברים על דברים מסובכים של טונים שנדבר עליהם, אם אתה יכול טיפה להסביר לנו מה זה מקם, מה זה עולם המקמת, המקמים? כן. המקם זה נובע ממקום של אנחנו מחפשים להביע את הרגש שלנו דרך המוזיקה. יש לנו סוגים שונים של רגשות שאנחנו מתקשים להביע אותם דרך השפה, בגלל השפה היא דבר תקשורתי. ההמצאה התקשורתית. אז למשל כשאני מדבר על המילה לפחד, אז יש הרבה דברים לפחד. לפחד מחושך זה שונה מלפחד מכלב למשל. אבל אנחנו משתמשים באותה מילה להרבה רגשות. המוזיקה באה לחסות את הרגשות האלה. במקום שבו אי אפשר להיכנס לצבעים של המילים, המוזיקה נכנסת. כן. אז כדי להביע את את הרגשות האלה דרך המוזיקה, אז השתמשנו במרווחים שונים בין הצללים כדי שיצאו לנו רגשות שונים. אז יש לנו עכשיו הרגש של המקום הזה שהוא נותן לנו, הוא מביע לנו סוג של רגש שאי אפשר להסביר אותו גם במילים, אפשר לשמוע אותו דרך האלתור שהיה. כן, מה חוץ מזה להסביר? אנחנו נדבר על, שוב, כמו שאמרתי, על הפערים בין השפות שלנו, אבל גם השותף. המקאמים שלכם הם הכי דומים בעולם שלי, של המוזיקה הקלאסית המערבית, ובכלל במוזיקה המערבית, לסולמות. כן. אתה יודע, הרי אתה, יש לך השכלה גם מערבית. כן. אתה יודע שבעולם שלנו יש, אנחנו נשענים רק על שני סוגים של סדרות. אם אצלכם במקאמים יש הרבה מאוד, אתה יודע את המספר, אני לא. אצלנו יש רק שני סוגים של סדרות של צלילים, עם סדר מסוים של צלילים. יש לנו את העולם המז'ורי, שהוא נשמע ככה. יש לנו את הסולם המינורי שנשמע. הם שונים, והמוזיקה שלנו מבוססת על שני היסודות האלה. אבל אצלנו סולם מז'ורי וסולם מינורי יכול להתחיל בכל תו שאנחנו רוצים. אצלכם אני יודעת שמקם חייב להתחיל בתו מסוים. תן לי אבל לחדד, אני לא אומרת שאתם חייבים להתחיל את האלתור או את היצירה מהצליל הזה, אבל המקם הזה שייך לצליל הזה. ואי אפשר לעשות אותו בעולם אחר. בצליל אחר, נכון? זאת אומרת, אם הוא שייך לרא, לצורך העניין, הוא תמיד יהיה שייך לרא. אי אפשר להעביר אותו לסול.
זה נכון? זה, אוקיי, זהו העניין שלי, יש הרבה סוגים של אלתורים, אפילו במוזיקה קלאסית. אנחנו גם יכולים לשחק בין הדרגות, בין המקומות, דווקא זה המקום שהנגן לוקח אותו לצד המקצועי, אפילו אנחנו מדברים על אלתור, לא יצירה. אבל אם ניקח תמיד ביצירות הפשוטות, היותר, איך אומרים, יותר מזרחיות, בסיסיות, בוא נגיד, אנחנו נראה את האלמנטים שאת מדברת עליהם. שאנחנו לא משחקים הרבה בדברים. יותר אני מוצא את זה במוזיקה העממית, ששם זה הגרעין של המוזיקה המזרחית. בגלל שכל ההשפעות האלה, גם ההשפעות המערביות קשורים אלינו. אני רציתי עכשיו להתחיל באלתור מזרחי, אבל במקום להתחיל ככה, היותר אותנטי, שהוא ככה. התחלתי ככה, שזה דומה לסוג של אקורד גיטרה כזה. כן. אקורד מינורי, אנחנו שומעים. כן. כזה. ויש את הצליל של המקם, כן. יש לנו את הטוני. כן. אז זה מה שאני עשיתי עכשיו, זה יותר השפעה מערבית על המקום, על המקום שלי. בגלל שאני למדתי באותה אקדמיה שאת למדת בה בירושלים וזה, ואז יש לנו את ההשפעה המערבית שהיא נכנסה. אבל זהו העניין, השאלה עכשיו זה מה זה אותנטי ומה זה מוזיקה מזרחית יותר. אבל אם אנחנו הולכים לממש ממש לגרעין של המוזיקה, האלמנטים שאת מדברת עליהם, זה הם נמצאים שם. הם נכונים. עכשיו, האם, שוב תדייק אותי, האם אתה יכול להתחיל יצירה במקם מסוים ולנדוד למקם אחר? כן, כן, כן. מקובל לעשות את זה. זה הדבר שעושים, בטוח. יש מקם שמותר לעבור עליו ויש מקם ש... לא מותר לעבור עליו? יש יחסים קבועים בין מקמים? אין, זה לא מותר או לא מותר, אבל בוא נגיד לחזור לבסיס של האלתור. האלתור הוא דומה לאיך יצרות בניות, אז בגלל זה אני מביא את זה באלתור, שזה נקרא תקסים, שזה משמעות האלתור. אוקיי. אז אני מתחיל במקם, שאני בחרתי בו ביד, הולך, עושה מה שאני רוצה אלתורים, ואז חוזר לבסיס שהתחלתי בו. זאת אומרת, יש לכם חוקיות, בדיוק כמו שאצלנו יש חוקיות, יש שפה, יש גרמטיקה שלה, יש דברים שהם אפשר לעשות, יש דברים שאי אפשר לעשות. בתוך המסגרת הזאת, אתם יוצאים לחופש האומנותי שלכם, בדיוק כמו אצלנו. כן, כן, כן. בא לך שנראה קצת צולמות בשפה שלי? ג'ורג', אז אם אמרנו שאצלכם, המקם, שבעברית זה מקום בעצם, הסולמות שלכם בנויים על מצבי רוח מסוימים, רגשיים, וכל מקם יש לו את המצב רוח הרגשי שלו, אצלנו במוזיקה המערבית אין את החוקיות הזאת. בואו ניקח סולם כמו מי במול מז'ור ונראה איך הוא יכול להישמע שונה לחלוטין בין שתי יצירות שונות. אז הנה הסולם. ועכשיו אנחנו נראה איך הוא נשמע אצל שומן. ואחר כך נשווה אותו למישהו אחר. אז אנחנו נשיר ליד קטן של שומן. סוער, שבאמצע שלו, כמוכם, ילך לאזור אחר מינורי, דו מינור. בואו נראה איך גשווי מטפל באותו סולם בדיוק, בשיר שקוראים לו דמן אליו. בואו נשמע ככה. My world, I'll do my best to
תודה, זה ממש נגע ללב, באמת. תודה. אז הנה, זה אווירה אחרת לחלוטין של אותו סולם. אנחנו בהקשר הזה אולי יותר חופשיים, אבל בהיבטים אחרים אתם הרבה יותר מסוגלנים מאיתנו. לא, זה עניין, שאני רוצה גם להגיד שיש פה משהו מאוד מתוחכם עם הרגש, שזה מקום מז'ורי, למשל השיר השני, שמקום מאוד מז'ורי, וזה מביע סוג של, זה נמצא עצב שם, אבל זה מלא תקווה. זהו, כאילו היא, גם המילים מבעות את זה, שיש פה עצב, סוג של פרידה, אבל היא עם הופ, עם תקווה לפגוש אותו עוד פעם, אז זה גם, זה הסוג של הרגש של המורכבות שיכולה להיות. כן, אז זהו, הטיפול רגשי גם שאני למדתי, הוא מאוד משפיע עליי לשמוע את הכל מהרגש, ואני, גם אפשר אני לראות דוגמה בטח. גם, שהיא מקום שהוא מאוד מאוד עצוב, דווקא, נקרא סבא. זה נשמע ככה. ככה, זה הסטייל. ודווקא הרקוד של החתונות הכי מפורסם הוא על הסולם הזה. וואלה. שזה גם, גם אני כאילו רואה כשיש בשמחות, סוג, הרבה דמעות, יש פרידה עם הקלה, הריקוד, אבל הריקוד שהוא, יש בו שמחה, אבל יש בו שינוי חיים, שהוא גם סוג של משבר רגשי, לשנות, להיפרד מאנשים, חיים רגילים, וגם, אז גם אני מרגיש שהריקוד הזה, כמה זה שמח עכשיו שנשמע אותו, אבל הוא גם, יש בו את הצבע של העצב. כמה חוכמה שמה שאתה מספר שבחתונות אצלכם יש שימוש במשהו שהוא בגוון קצת מלנכולי, גם בגלל הפרידה של המעבר, אבל גם בגלל שאולי יש פה רמז שגם בחיי נישואים זה לא הכל ורוד כל הזמן. זהו, זהו. זה יפה, זה נקודת מבט מאוד מבוגרת. אז נשמע רק את הריקוד, הריקוד שהוא על אותו מקום של העצוב. את אותו הצלילים האלה והולכים אותם מאוד איתי ובלי קצב, אז זה נשמע ככה. אז זה ככה כאילו סוג של המשחק רגשות שגם מאוד מאוד בולט, ראיתי בו מה שאת עשית, וגם אותו שינוי מתחיל מהבית, שהוא הסולם שאנחנו מתחילים עליו, ואז הוא עובר למקום, ובשני הדוגמאות זה היה סולם שמח בין קשרים גם, ואז עבר למקום העצוב, ואז חזר הביתה. וזה כל התחכום של הרגשות שלנו, שהם מרגישים אותם בצללים. באמת, כשאת נגעת, השיר השני אני הכרתי, הראשון לא, אבל זה מאוד מאוד נגע לי ללב בשני המקומות האלה, ודבר אליי בצורה מאוד חזקה. תודה רבה. עכשיו, ג'ורג', בוא נדבר טיפה על מה שהתחלת להזכיר קודם, שזה הסיפור של השלושת רבעי טונים, שהרבה פעמים בהגה העממית קוראים לזה רבעי טונים. בוא נדבר, נסביר, בוא נדבר על זה שאצלנו, שוב, אנחנו קצת יותר מוגבלים. יש המעבר הכי קטן בין צליל אחד לאחר הוא חצי טון והוא שמע ככה כשהוא עולה או כשהוא יורד ואנחנו קוראים לזה חצי טון זה בעצם מה שמשנה לנו כרגע אצלכם לעומת זאת יש חלוקה יותר קטנה בוא תספר לי עליך כן, אז עכשיו פה בגלל שאנחנו גם פרטלס, למרות שיש גם בכלים מערביים, זה לא משהו מוזר, למשל בצ'לו, רק לדעת שהעוד הוא בערך אותו מנעד של צ'לו, גם מתחיל בדופו שהצ'לו גם, והולך כמעט בערך אותו מנעד. רגיסטר, כן. עכשיו, העניין של, כשאני מנגן, בוא נגיד, המרווח הזה, זה רה מי ופא. אם אני לוקח אותו ממז'ור, מתחיל מהדו, אז זה... זה הצלילים הלבנים של הפסנתר. נכון. אוקיי? ואז המינור נשמע ככה. אז בין לבין. נכון. אז אני לוקח את המרווח הזה של הצליל השלישי, שהוא המי. דו רה מי. בינו לבינו. השלישי, אני לוקח את המז'ורי והמינורי, ושם אחד ביניהם, שזה רבע טון למטה, שזה ככה נשמע. עכשיו אתה יכול את זה לעשות לנו בהשוואה למז'ור, כן. כדי שנשמע את זה? כן, אז זה המז'ור. וזה המונה, המינור. וזה מה שנקרא רסט.
כשאני שם את הבוהם שלי פה בעוד, וכשאנחנו מסתכלים על התיאוריה שהיא הרבה בנויה על העוד, אז אני שם מול הבוהם. אז אני חושב שבצורה מאוד מאוד פשוטה, בנקודת מבט מאוד פשוטה, סוג של היה נוח לחזיק את העוד ככה, ופתאום התרגלנו לצדים האלה. אוקיי? ואז גם זה הגיוני, בגלל שהמרווח שם שווה בין הרי והמי והפה. זה לא אחד וחצי, זה שלושת רבעים, שלושת רבעים, אז זה מרווח שווה. ואז המוזיקה העמית בנויה על סוג של... המרווח הזה. עכשיו אם אפשר לראות בפסנתר, אצלנו בין מי לבין מי במול אין שום אפשרות לנגן כלום. ואצלך יש את האפשרות הזאת, משום שבעוד אנחנו לא מוגבלים כמו בפסנתר. העוד גמיש יותר. כן. עכשיו, אתה רוצה טיפה לספר לנו על העוד, על ה-11 מיתרים שלו, על למה בחרת בעוד? זה, כאילו, זה, אני חוזר לסיפור של ילדות, אם אני בונה על למה בחרת עוד, וזה חוזר לאבא שלי, שהוא נתן לי את העוד כמתנה בגיל 10, ואז התחלתי לנגן. אחר כך התחלתי לראות את הזהות. כאילו של העוד שלי, כשאני מחזיק את העוד, אז יש סוג של זהות שאני מאוד מחובר אליה. גם זה שבנוי על קשר עם אנשים דרך כלי מוזיקה. וגם דרך כלי מוזיקה שהוא מזרחי, שאני גם מתעסק בהרבה סוגי מוזיקה שונים שאני משתמש בעוד. אז זה גם סוג להתחבר לכל התרפויות בשפה שלי, בזהות שלי. עכשיו להסביר גם על ההיסטוריה של עוד וגם המטרים שלו, אז פשוט זה לא 11 מטרים, אני לא מסתכל על זה כ-11 מטרים, אני מסתכל על זה כ-6 מטרים, 5 מהם כפולים, פשוט, והבאס הוא בודד. זה היה כמו מנדולינה פעם, 4 מטרים כפולים, זה התחיל ככה, כן, ואז הוסיפו לו את החמישי והשישי כבאסים, אחד באחרי השני. אז יש לנו את המטרים הכפולים, כמו שאיך שהסברתי. הוא ללא סרגים, העוד הזה נראה ככה, בדיוק כמו העוד של לפני 5,000 שנה. זה נראה ככה, אולי יותר קשוטים, אולי גודל קצת שונה, אבל זה ככה נראה, שהתפתח ללאוטה. כשהגיע לאירופה, אז האירופאים בעצם לקחו אותו כבסיס, ושכללו, שינו אותו לפי הצרכים שלהם למה שאנחנו מכירים כלאוטה. גם מבחינת גודל, גם מבחינת מרווח של צלילים שהיה יותר מוגדר, ואני מאמין שאחר כך גם הלאוטה נלקחה לגיטרה, שהוא המרווח יותר מושווי. אז זה ההתפתחות. למה הצוואר שלכם שבור? מה, את מתכוונת לככה? כן. אני לא יודע, אבל מבחינה הגיונית. כן. לקשור 11 מטרים, הם עשו את המבנה הזה אולי, כדי להחזיק את העוד בצורה יותר הגיונית. לא יודע, לא חשבת על זה. עכשיו חשוב לנו לומר שמבחינתך הגיטרה היא הנכדה של העוד, באיזשהו מקום שהיא עברה דרך הגלגול של האימא על האוטה, והגיטרה היא כלי שיש בו כבר סריגים, נכון? ואתה מנגן גם על גיטרה. לא באמת, אני משתמש בגיטרה, כן, בבתי הספר מלווה את עצמי בשרי ילדים, זה השימוש שלי. גם משתמש בהרבה כלים, האמת. כאילו, אני מטפל במוזיקה, וכמו מטפל במוזיקה, הצרכים של הילדים עם חינוך מיוחד, לוקחים אותי להשתמש בכלים אחרים, שיותר פשוטים אולי להחזקה, יותר פשוטים ללוות את עצמי בעוד, וגם שלא יהיה לי משעמם. שאלה אחרונה, ג'ורג', הטיווי שלכם הוא כמו הטיווי שלנו? כן, בואו נגיד, אם אנחנו רוצים להסתכל, זה אותו טיווי, אם זה מפתח סול, אבל בדרך כלל רושמים לכל הלהקה אותם תווים, אותו השורה. אבל אתם משתמשים כמונו בחמשות? כן, חמשות. ובתווים, טיווי אותו תווים. רק השונה, זה שלרוב הזמן מערבי, מוזיקה מערבית, אם זה ללהקה, או לא, אני לא רוצה להגיד להקה, זה לאורקסטרה כזה, אז עושים כל כלי או כל משפחה של כלים, יש להם את התווים שלהם, ואז יש לך פרטטורה שהיא יותר מכל אחד. במוזיקה מערבית שמים את אותה תווים לכולם. עכשיו, במוזיקה הערבית שהייתה, כמו שאתה אומר, כבר לפני 5,000 שנה, כמו הכלי הזה, אז עוד לא היה הטיווי שאנחנו מכירים היום. אז באיזה טיווי הם השתמשו? או שהכל עבר בעל פה? גם אני לא יכול להגיד, לא יכול לדעת מה היה לפני 5,000 שנה, אבל ידוע, כשאנחנו לומדים את ההיסטוריה של המוזיקה הערבית, שזה עבר, כן, בעל פה. עבר בעל פה.
כן, למישהו שמלמד מישהו אחר, וגם את עכשיו באמת שאני, כשאני מלמד עוד, אני מלמד תווים גם, אבל גם מרגיש הרבה הרבה צורך ללמד לפי שמיעה, כאילו לשבת נגן מול נגן, ואז לנגן וחיקוי של הנגינה, בגלל שיש המון המון אלתורים וכל מיני דברים שאי אפשר לכתוב אותם או להעביר אותם דרך תיאוריה, צריך לעבוד דרך שמיעה, אז אני מוצא את עצמי היום גם, משתמש בדרך ההיא כדי להעביר את המסר. ובגלל שהתווים, הטיווי לא, לא, לא מספיק ממלא את כל התמונה. את יודע שגם אצלנו בסך הכל המוזיקאים הגדולים ובכלל לאורך כל ההיסטוריה אלתרו. כן. ובמאה ה-20 פחות או יותר נגמר הסיפור הזה שמוזיקאים מבצעים יודעים לאלתר כמו שצריך, או אפילו קצת לפני זה נסגר, אבל לאורך ההיסטוריה, מוצר, בטהובן, כמובן כולם היו מאלתרים בחסד. והעם שלנו קצת נשאר מאחור בהיבט הזה, חוץ מהג'אזיסטים, שהם בעצם המקבילים לכם, כי הם חיים על אלתור. אז יש עוד משותף, פחות עם מוזיקאים קלאסיים, אבל עם ג'אזיסטים בהחלט יש הרבה משותף, במובן הזה שאתם ממשיכים לאלתר. זה מה שקצת מצחיק, אני כאילו, כשאני כותב מוזיקה, אני לא באמת כותב, אבל אני מאלתר מוזיקה, ואז אני לקח לי שבוע ללמוד את האלתור הזה, כדי לחזור על זה אותו דבר. אז זה מה שאני עובד, אני עושה את המוזיקה, מקליט, ואז עובד על זה, עובד על הניטור שאני עשיתי. כן, ככה גם ג'אזיסטים מספר. נסיים במשהו אחר, מקם ברוח אחרת. אוקיי. איזה מקם? אני אקח את הנהון במינורי. אחרי. ויצא לי קצת שלום. שמה מאפיין אותו מבחינת הרגש? תבין? רגש? בוא נגיד, אני קורא לזה גם, אי אפשר להביע את זה, אבל אני אקרא לו הרומנטי העצוב. אוקיי. כל מיני סגנונות שנכנסו פה. אלמנטים אמריקאים מובהקים. כן, כן, כן. יפה, יפה. מאוד יפה. תודה רבה. תודה רבה לך.